ליגת הבורסה לניירות ערך. קשה להאמין, אבל כבר מתחילת העונה, הפועל חדרה מסתכלת מלמעלה על מכבי נתניה. ונראה שהכל ערוך ומוכן כאן בנתניה. ליגת הבורסה לניירות ערך, מחזור 20, המשחק שפותח את משחקי יום הראשון, מכבי נתניה, מול הפועל חדרה, קרב ישיר על מקום בפלייאוף העליון. שכוביץ', רויבך, מחזיר לשכוביץ', שובר. רויבך מחזיר אותו לכיוון האזור המסוכן. עוד כדור מוגבה, והנה מלאדה מהאוויר! איזו פתיחה נהדרת! מכבי נתניה! עולה ליתרון וחוגגת אחרי 3 דקות. מקרים מהאוויר. איזה ביצוע. עושה רוצה בחזה ומהאוויר עם חצי ביתת יף. הולך למסך. אם הולך למסך זה לא טוב. אז הצוות דבר חושב שמשהו כאן לא היה חוקי בשער. אנחנו מנסים להבין. הנה גם הכוון, משה בוחבוט. מגיע שם כדי להצטרף, להצטרף אל הסיור, אל הסיעור המוחות שמסתיים ב... וואו, מאוד קלוש העניין הזה פה. מבטל את השער. מבטל. יאללה, יאללה. וואו, איזה... אכזרי. כל כך קלוש ואכזרי. קניקובסקי מנסה להוציא את נתניה, אולסק פותח רגליים, כחלון. קצת בלגן פה על הדשא, וזה חדרה אוהבת. הנה קוקבניה, אקס נתניה, ללוסיו, בתוך הרחבה, לוסיו מול גולוברט. לוסיו משאיר את זה נהדר לגורפינקל, צריך להוציא רוחב וחדרה עולה ליתרון. הנה הכדור, הנה הנגיחה, והנה דני עמוס. אולי התקפה הראשונה המסודרת של הפועל חדרה היום במשחק. שכוביץ' מעביר לרגל ימין, מוצא את מלאדה, נגיחה נבלמת, והנה קניקובסקי. לא מספיק חזק. לא מספיק חזק, אבל סוף סוף התקפה נאה של נתניה. עכשיו אולסק, מנסה להוציא את בית שיראי. אולי עכשיו. אבל הוא לבד מול 6 שחקני הגנה. מלאדה בא. הנה מלאדה מצטרף, וגם קניקובסקי. בית שיראי לתוך הרחבה, בית שיראי נופל. שום דבר לא. שופט לא אומר דבר, משוכנע שלא היה כאן כלום. בית שיראי על הדשא, ובואו נראה. מה זה? יש אווירה. מה זה? אולי על הקו? על הקו, יש אווירה על הקו. לוסיו מנסה להשאיר לאבו פני, זה יורד עכשיו לסולומון דניאל, הרחקה לא טובה של הגנת נתניה, זיקרי עם הביתה, חוצה. לא, הייתה ביתה כבר. כן. כדור חופשי, נתניה, קניקובסקי מגביע, מי מכניס את הראש? רבא בידי, והנה הרחקה רעה של אג'ידה שמיד מתקה, ונתניה משוכנעים שאג'ידה פגע שם בראש של אחד משחקני הקבוצה, והשאלה אם זה לא פנדל. פשוט פוגע שם באלמוג כהן עם הרגל. שופט חוזר, ומה ההחלטה? פנדל. פנדל, מכבי נתניה. האם מכבי נתניה עולה כאן ליתרון? כל האצטדיון על הרגליים, מלמד פנימה! 70 דקות אחרי שנפסל השער, מכבי נתניה חוזרת לחייך ומשחררת הרבה מאוד לחץ. 1-0 בדקה 74. כדור עולה וקיאט. מה זה היה? אביב אברהם מצליח לקחת את זה לחסן, מלמד במרכז, זה מיועד אליו, מלמד מוריד, מלמד הולך לבד, ומלמד נעצר אצל אג'ידה, בניסיון האחרון של חדרה, והנה הוא לא צולח, ולייבוביץ' ייתן לנתן את ההזדמנות האחרונה, אם יש שם נבדל, לא ברור, בכל מקרה אביב אברהם, מלמד יעשה כאן 2-0, לא. והנה, שריקת הסיום, ניצחון גדול, חשוב מעין כמוהו למכבי נתניה, בשיניים, בציפורניים. כמובן, תודות לג'ידה ולשופטי המסך, שאם לא הם, המשחק הזה מסתיים ב-0-0. מכבי נתניה משיגה 3 נקודות חשובות.